הקרב הראשון בו השתתפנו היה לחילוץ הצנחנים מהקרבה הסינית. הסתערנו על גבעות שנראו לנו חשופות, ובדיעבד הסתבר שהסתערנו על מערך גדוד חיר מצרי מחופר, ובעוד הנגמשים עוסקים בחילוץ הצנחנים, הטנקים נלחמים בחיר המצרי מטווחים קרובים, כל טנק נלחם על חייו. נלחמת בגבורה, קור רוח ומקצועיות. משבעה טנקים שהשתתפו בהסתערות חזרו רק שלושה ללא פגיעה, ואתה ביניהם. המבחן העליון של לוחם הוא בשדה הקרב. בקרב הזה למדתי על מי אפשר לסמוך. היית בין אלה שברגעים הקשים, שמסביב נפגעים, אבל צריך להמשיך בביצוע המשימה, המשכת להילחם ולסחוף את השאר אחריך. הקרב הזה הסתיים שהצנחנים חולצו ואנחנו מותירים שלושה טנקים שרופים על היעד. לאחר שצלחנו את התעלה והתקדמנו באזור מחנות פעיד, נתקע הטנק שלי עקב תקלה טכנית ונאלצתי להחליף טנק. עליתי על הטנק שלך מבלי שידעתי את שמך ולא הכרתי כמובן את הצוות שלך, והפכנו לצוות. היית לצידי בתא טנק השער בהובלת הגדוד לכיתור הארמיה השלישית ולחימה בעיר סואץ. הובלנו את הגדוד בלחימה בעיר סואץ, לחימה בשטח בנוי ללא חיר, כשמסביבך נהרגים לוחמים, כל אחד מאיתנו מפתח אמונות תפלות. גם אני. אני האמנתי שהעוזי שלי, שעזר לי בלחימה בחיר מטווחים קצרים בחווה הסינית, הוא למעשה הציל אותי, ולכן החלטתי שהעוזי יהיה צמוד אליי, לא אפרק וענקה אותו עד סוף המלחמה. העוזי תמיד היה מונח על תקרת הצריח זמין לפעולה. בעומדנו ברחוב בסואץ, בין הבתים רבי הקומות, מתאמצים לזהות אויב בין ובתוך הבתים, התחלקנו בתצפית. כשאני הכנסתי את הראש לצריח, אתה היית בתצפית עם ראש חשוף בחוץ. וכשאני מוציא את הראש להחליף אותך, אני רואה שהעוזי מפורק על הצריח. כעסתי עליך מאוד, ואפילו נתתי לך מכה בקסדה עם מקל הדגל. באיזה רשות נגעת בעוזי שלי? ואתה התגוננת, המפקד, לא נגעתי לך בעוזי. בבדיקה נוספת התברר שהעוזי התפרק מכדור של צלף מצרי שכנראה כיוון לראש שלך. אני מנצל הזדמנות זו באיחור קל להתנצל בפניך על אשמת שווא. בהמשך הלחימה, תוך הובלת הגדוד בסואץ, נפגע הטנק שלנו מה-RPG שפגע במנגנון המתח של הזחל. כתגובה ראשונה השבנו אש לכיוון ממנו נורא הטיל, אך להפתעתנו נהג הטנק, שלא הכרתי אותו, לא ידעתי מי הוא, פתח את מדף הנהג וברח בבעלה החוצה. אנחנו בהרגשה של חוסר אונים, מביטים אחד על השני, זיהינו את החוליה המצרית מציצה מאחד החלונות, מתכננת את הטיל הבא, הקדמנו אותה והשמדנו אותה. ובעוד אני מתמקד בירי והבטחת הטנק, אתה בשקט שלך הצלחת לשכנע את הנהג לחזור לתאו ונכנסנו לאחור. יוסי, היית לוחם אמיץ, מקצוען, מהבולטים במפקדים של גדוד 100. בהמשך יצאת לקורס סינים, התקדמת בציר הפיקוד של חיל השריון, וביניהם הצטיינת בלחימה כמג"ד במלחמת שלום הגליל. הקמת משפחה לתפארת. יוסי יזכור אותך כאדם שפיו וליבו שווים, צנוע, אמיץ, הקצוען, אחד שתמיד תרצה שיהיה לידך בזמנים קשים. בכל מפגש איתך שידרת אופטימיות. שרדת את שדות הקרב, אך ליבך הכריע אותך. נוח בשלום, יהי זכרך ברוך.